שלום תושבי כפר סבא הנפלאים, שמי נוגה מוסמן ואני פיזיותרפיסטית מוסמכת. בואו נשב על כיסא יציב ונוח, כפות הרגליים תמוכות על הרצפה, שבו זקוף ללא הישענות על משענת הגב. נתחיל עם תנועות הראש והצוואר. קרבו את הסנטר לבית החזה והרימו אותו למעלה. נחזור על זה כמה פעמים. ועכשיו נסתכל לצד אחד, נפנה את המבט ונפנה אותו לצד השני. ועוד הפעם. ועכשיו נחבר את כל התנועות לסיבוב. נעשה סיבוב של הראש. נחזור על זה כמה פעמים. אם נרגיש לא בנוח, אם נרגיש חרחורת, נעצור את התנועה וננוח. חבקו את הכתפיים ופתחו את הידיים לצדדים. ושוב, כל פעם נחליף את היד העליונה ונוסיף את הראש והגב בכיפוף קדימה. ונפתח עם חיוך. ועוד פעם. ולפתוח ונחזור על התנועה 6 פעמים. עוד פעמיים, ונשאר עם ידיים פתוחות וחיוך. סובבו את הגב בתנועת פיתול ועזרו עם הידיים. היד הקדמית תומכת בירך, היד השנייה במשענת הכיסא. אפשר שתי הידיים במשענת הכיסא. אפשר את שתי הידיים בירך אם לא מגיעים. אנחנו מותחים את הגב ונהנים מהמתיחה הזאת. קחו קופסאות שימורים, הושיטו ידיים ישרות קדימה, ונתחיל להצליב יד אחת מעל השנייה. אפשר להגביר את הקצב, כל אחד לפי יכולתו. נעשה את זה 15 פעמים. ניקח אוויר, ונחזור על הפעולה. אפשר להחליף את הקופסאות בבקבוקי מים. הרחיבו את הפיסוק בכפות הרגליים, הורידו את הגוף באיטיות כלפי מטה, ונעלה את הגוף עם הידיים אל התקרה. שוב, נרד עם הגוף למטה. כשאנחנו עולים, ניקח הרבה אוויר וחיוך גדול. עוד פעם. אם מופיעה סחרחורת, נפסיק את התרגיל. ונעצור. קומו לעמידה וחזרו לישיבה. אפשר לחזור על הפעולה 10 פעמים. אם קשה לקום בצורה כזו, אפשר להיעזר עם הידיים. אחרי שנסיים סט אחד, אפשר להמשיך במידת היכולת לעוד סט. הניחו את קרסול ימין על ברך שמאל, ובעזרת כף ימין לחצו מעט את ברך שמאל. ספרו עד 10 ושחררו. בצעו את זאת גם ברגל השנייה. תחזרו על הפעולה כמה פעמים. נעשה תרגילי הליכה במקום. בואו נתחיל. נרים את הברכיים למעלה, אחת אחרי השנייה. אפשר במהר יותר, אפשר לאט, עד כדי עייפות קלה עוד בינונית. הקפידו לא לעצור את הנשימה. ננסה להמשיך ברצף של 2 דקות או יותר. לאחר התרגיל, נוחו. עכשיו אנחנו מוכנים להמשך יום נפלא. שמרו על החוסן הגופני שלכם, גם בימים אלו. וזכרו, אנחנו כאן עבורכם, כפר סבאים למען כפר סבאים.